שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בעיצומן של הימים הנוראים, תקופת הסליחות הכל כך מיוחדת לעם ישראל, בתוכנית מיוחדת שמוקדשת כולה לשירת הפיוט שבסליחה. עמנו הרב יצחק גבאי, שיבאר לנו מעט על הפיוטים ועל המשמעויות שלהם. שלום. שלום וברכה. שלום. מה שלומך? ברוך השם, מצוין. כשאנחנו חושבים על סליחות, הקונוטציה הראשונה שעולה בראשנו היא בוקר. אשמורת ראשונה, קומו אנשים, בן אדם, מה לך נרדם. אבל יש רגע אחד דווקא בלילה, לפני שהאדם נרדם, ברגע הזה שבו הוא מסכם את כל מה שהוא עבר באותו יום, הרגע של החיבור העמוק הזה של חשבון הנפש האמיתי, יש לזה פיוט מקסים שקוראים לו בזוכרי על משכבי. בואו נשאיר אותו. בזוכרי על משכבי זה דור ליבי בשמיו, אקום ואבוא אל בית אלוהי ואדומיו, ואומר בנוסעי בתחנוני אלי שמיו, נפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו. לך אלי צורכי מנוסתי בצרתי, בך סברי ותקוותי, יעלותי בגלותי, לך כל משאלות ליבי, ונגדך כל תאוותי, בדעבד לך צועק מיד רודיו וקרביו, נפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו. ענני אדוני ענני בקוראי מן המיצר, ויוודע בעמים כי ידך לא תקצר, ואל תבזנותני צועק מתגרה צר, אשר פשע ולך מודה ומתוודה על הלומיו, נפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו. מה יתונן ויאמר, מה ידבר ויצטדק, יציר חומר אשר תשוב גווייתו כאבק דק, מה ייתן לך האדם כי ירשע וכי יצדק, הלא מיליו ומפעליו כתובים בספר ימיו, נפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו. בעוד לילה לך קמו עבדיך במהללה, זכות אבות להם תזכור ואל תפן למעלה, כנעדתך כי מקדם קדוש יעקב גואלה, והינשא האל עושה השלום במרומיו, נפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו, נפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו. למרות ששרתי את הפיוט הזה פעמים רבות, יש המון דברים שאני לא ממש מבין בו. הייתי שמח לשמוע את הפרשנות שלך למבנה הפיוט הזה.
אז בקצרה אני מנסה להבין באמת איך זה עובד. זה מורכב הבית הראשון זה בעצם כולו כמעט וידוי. וזוכרי על משכבי, כמו שהזכרת בהתחלה, שזה הרגעים של חשבון הנפש, זה דון ליבי, זה הזדונות והאשמה, וזה האשמות, שכאילו אשמתי, חטאתי. זה כל הבית הראשון, אקומה ואבוה על בית אלוקיי ואדום, וזה כל הוידוי לפני האלוקים. הבית השני, זה בעצם מבטא לך כלי צור חלי, שבאדם מגיע ואומר, ממך אליך אברח, שהתשובה זה בעצם שאני בורח אל הקדוש ברוך הוא. לך כל משאלות ליבי ונגדך, זה בעצם העניין שבאדם, התשובה זה לבוא אל הקדוש ברוך הוא. הבית האחרי זה ענני השם, ענני בקוראי לך מן המיצר, ויוודע בעמים, וגם הבית שאחרי זה, שזה מה יתעונן ויאמר, מה ידבר ויצטדק, שתי הבתים הללו, זה בעצם בתים שמדברים על מוסר, ממש מוסר. זאת אומרת, מוסר, תלך, מה יתעונן באמת. הלא מילה ומפעליו כתובים בספר ימיו, הרי הכל כבר כתוב, הכל כבר גלוי, מה בינינו? אז רגע, על זה יש לי שאלה. אם הכל כבר כתוב, והכל גלוי, והכל ידוע, והקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב, והוא רואה מה המאוויים שלי, מה התשוקות שלי, מה אני כן רוצה. למה בכל זאת אני צריך לקום, להתפלל? נמשיך עוד חצי שעה לישון, ולמה בכל זאת לבקש? הוא הרי יודע מה אני מבקש. זו שאלה כל כך חזקה שכשאתה מתחיל לדבר על המושג תפילה, אז אתה נתקע, בונה, באמת מה אני צריך לבקש, מה אני צריך לדבר? והעניין הוא, מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא יצר את התפילה כדי שנבקש על החסרונות שלנו. זה בדיוק הפוך. הקדוש ברוך הוא אבא שלנו, הוא רוצה שנדבר איתו. לכן הוא יצר לנו חסכים. לכן הוא יצר לנו חסרונות. הרי האלוקים יכל לברוא אותי כשאני לא רעב, לא צמא ואין לי שום בעיה. למה הוא יצר לי את החסכים והחסרונות הללו? כדי שאני אבקש ויתחבר אליו תמיד על ידי ברכה, על ידי תפילה. זה כל העניין של התפילה. זה מקסים. אבל בכל זאת כתוב שם משפט, הלא מיליו ומפעליו כתובים בספר ימיו. זאת אומרת, הכל כבר כתוב, הכל ידוע. אז אני יודע שהרשות נתונה הרבה מאוד פעמים. אבל אם הכל כתוב למעלה, והכל ידוע, וגם התשובה, כי מדובר פה על זה שגם זה שאני, בעזרת השם, אעשה תשובה, גם זה כתוב. הקדוש ברוך הוא יודע שאני אעשה תשובה. זאת אומרת, אז אם הוא יודע שאני אעשה תשובה, למה הוא מבקש ממני עכשיו, אתה יודע, איפה העניין שלי, איפה אני פה? איפה הבחירה החופשית? איפה הבחירה החופשית, בדיוק. אז השאלה הזו היא שאלה שנשאלה כבר לפני כ-900 שנה. שאלה כל כך עמוקה, שאם הקדוש ברוך הוא יודע הכל, אז איפה הבחירה החופשית? הרי הוא יודע הכל. אז כדי להבין את זה, על קצה המזלג, קודם כל נבין שהמושג תשובה, זה כמו שהגדרנו, אין בזה את הגזירה משמיים, פה יש את הבחירה, כי כמו שאמרנו, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, שבתוך זה את התשובה. ועל השאלה של הבחירה והידיעה, אז לסבר את האוזן, נניח שזה שחקן מגיע אתה רואה, זה לוליין, זה שחקן, לוליין שהולך על חבל דק. אוקיי? הצגה כזו, קרקס, הוא הולך על החבל הדק, והבימאי יודע מראש את כל התכתיב, שפה הוא הולך ללכת, פה הוא אמור לקפוץ, פה הוא אמור ללכת. הבימאי רואה את הכל. יודע בדיוק מה הוא יעשה עכשיו, יודע איפה הוא אמור לשים את הרגל. הוא מעורב בבחירה של השחקן, השחקן אמור פתאום להחליט, לא, יש לו בחירה חופשית לשחקן. אולי לא מבחינה של הפרנסה, אבל הוא יודע מראש שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אפילו שהבימאי יודע הכל, זה לא מפריע לי בבחירה. אותו דבר הקדוש ברוך הוא יודע הכל מראש, אבל זה לא מפריע לבחירה שלנו. וכדי להסביר את זה יותר לעומק, העניין הוא מכיוון שאנחנו מוגבלים בזמן, אז יש לנו עבר, הווה ועתיד, זה מחולק אצלנו. אז אנחנו נמצאים בהווה, אנחנו יכולים לבחור מה יהיה בעתיד. הקדוש ברוך הוא נמצא למעלה מן הזמן. אצלו הכל זה חתיכה אחת. אז הוא כבר בהווה, שזה אין מושג של הווה עבר עתיד, הוא כבר רואה מה יהיה בעתיד. זה לא סותר. אנחנו, יש לנו את הבחירה, כי אצלנו זה מחולק עבר הווה עתיד. יפה מאוד. מה שיקרה עכשיו זה שכל פעם כשאני על משכבי ככה, כמה שניות לפני שאני נרדם, אני זוכר במילותיו של כבוד הרב. תודה רבה לך. אדון הסליחות, אולי הפיוט הפופולרי ביותר שיש. אין חילוני או דתי שלא מכיר את אדון הסליחות. אני באופן אישי כל פעם כשאני שומע את הפיוט הזה אני מאוד מאוד מתרגש, כי המראה שעולה ככה בעיני רוחי הוא אבי, עליו השלום, מחזיק לי את היד בידו המחוספסת, אבא שלי היה נגר, ותמיד, לא משנה כמה שהוא התרחץ, הוא העדיף ריח של עץ ושל כל אתה יודע, כל ריחות הנגריה שבעיניי הם ריחות נפלאים. מחזיק לי ככה את היד ביד מחוספסת, אנחנו לבושים בלבן וצועדים לבית הכנסת, ואדון הסליחות בוקע ככה בקול גדול מתוך הבית כנסת ומרעיד את הלבבות ואת ליבי גם כן. זה פיוט נפלא שחיבר, לדעתי הצליח לחבר לבבות של המון המון אנשים מכל מיני זרמים, וזו עוצמתו. יצא
שהופעתי עם הפיוט הזה באנגליה, בפסטיבל מאוד מאוד גדול, בעיבוד חדש, איבדנו אותו בעיבוד מודרני, והופענו בפסטיבל מאוד מאוד גדול שם. ורק מול גויים, לא היו שם יהודים, אף אחד לא הכיר את הפיוט לפני כן, ואפשר היה להרגיש איך העוצמה, אותה עוצמה שריגשה אותנו, את היהודים במשך כל כך הרבה שנים, שעוברת מתוך המילים, מתוך המנגינה המופלאה הזאת, הצליחה לגעת גם בלבבות הגויים. זאת אומרת, זה אומנם פיוט שלנו, אבל העוצמות שלו נוגעות בכולם. אדון הסליחות, בוא נשיר. בבקשה. טוב ומטיב לבריות, יודע כל נסתרות, כובש עוונות, לובש צדקות, חטאנו לפניך, רחם עלינו, חטאנו לפניך, רחם עלינו.
שירחם עלינו, אמן. כל פעם שאני שר את השיר הזה, יש לי תחושה קצת לא נעימה, אני חייב להודות, לא בגלל שהשיר לא יפה, השיר מקסים, אבל אני שמח, אני שר אותו כאילו מתוך שמחה. עכשיו אני אומר, חטאנו, פשענו, תרחם עלינו, אבל אני שמח, כאילו, איך זה מתחבר השמחה הזאת? מה המקום של הריקודים בתוך בדיוק, הווידוי הזה? איך זה קורה? למעשה יש פה עוד שאלה שאולי מתעוררת מתוך העניין הזה, שאנחנו מוצאים שבראש השנה, שזה יום דין, יום של משפט, ואנחנו מגיעים כמו לבושי חג. כן. אנחנו מגיעים, אתה יודע, חג, בן אדם מגיע למשפט, עומד על דוכן הנאשמים בעצם, ומתייחסים, כאילו, מתייחס לעניין הזה כאילו חג, חגיגה. אז כתוב לנו במדרש שאצל כל המשפטים שיש בעולם, אז בעצם אדם מגיע עם פרצוף דיקי, לחוץ, בלחץ, לך תדע מה יהיה. אבל פה, מכיוון שאנחנו בניו של האלוקים, אנחנו כמובן משלבים את הווידוי, את החרטה מעומק הלב, אבל ביחד עם זה יש לנו אמונה אמיתית, שאבא שלנו אוהב אותנו, ומפה מגיעה השמחה, שבטוח הוא יגזור לנו גזרות טובות ושנה טובה ומבורכת. אנחנו גם מתייחסים לזה כאילו בטוח הוא יסלח לנו, לא? כי אנחנו אומרים לו, אדון הסליחות. אנחנו כבר הכתרנו את הקדוש ברוך הוא כאדון הסליחות. עוד לפני זאת אומרת, שביקשנו. עוד לפני שביקשנו סליחה, אתה אדון הסליחות. הרי מי יסלח אם לא אדון הסליחות, נכון? ואז אנחנו גם לפני זה דואגים כמו ילד כזה להגיד לו, אתה גדול, אתה מקסים, אתה פועל ישועות, אתה עושה דברים מדהימים, וזה כאילו קצת כמו הילד הזה שלפני שהוא מבקש סליחה, כדי שאכן יסלחו לו, אנחנו קצת מתחנפים, יכול להיות? יש כזה, יש הרגשה כזאת? תראה, המושג של חנופה אולי זה לא בדיוק המקום, כי חנופה זה דבר בדרך כלל מצטער כשלילי. נכון. כי אסור להחניף, כתוב אסור להחניף לרשעים, זאת אומרת, יש פה עניין של חנופה שהוא אסור. אבל פה לשבח את הבורא לפני בקשת הסליחה, זה לא חנופה. ולמה? למה הקדוש ברוך הוא יצר בכלל את המושג הזה? למה בכלל בתפילה יש את השבח לפני הווידוי? מה הקטע? התשובה היא מכיוון שזה בא אלינו, זה לא כדי שהקדוש ברוך הוא, תשמע, אתה גדול, אתה ענק, אז תסלח לנו בבקשה, כי פרגנו לך. הוא לא צריך אותנו בעצם, הוא לא את הפרגונים שלנו. הרעיון הוא כדי שהאדם יגיע למסקנה, לפני שהוא מתחרט, זה לא סתם, תשמע, לי לא נעים לי, המצפון שלי מציק לי, אלא באמת תדע כלפי מי חטאת, כלפי מי שאמר והיה העולם, הדור בנפלאות, כלפי הענק הזה, כלפי בורא עולם, להכניס אותי לאווירה שנדע כלפי מי חטאתי. התשובה שאחרי זה, הווידוי שאחרי זה, הוא הרבה יותר חזק. זה מאוד יפה. יש גם 3 זמנים בעצם בשיר הזה, שמתי לב. יש את עבר, הווה ועתיד. כן, הבתים האחרונים מחולקים לרחמים כלפי העבר וההווה, והבית האחרון זה מדבר על העתיד, על הצופי העתידות, קוראי הדורות על העתיד. זה בעצם יכול להיות משל לכל העניין של התשובה. אדון הסליחות, חטאנו לפניך, אנחנו מגיעים מתחרטים על העבר. וידוי זה בעצם בהווה, אנחנו מתחרטים על העבר, ועל העתיד אנחנו מקבלים על עצמנו, שזה כמו שאמרנו, זה חלק ממרכיבי התשובה, הקבלה לעתיד, שמכאן והלאה אני אשתנה. כן. זה מקסים, אז שירחם עלינו, אמן. אמן. וישלח לנו ימים טובים. אמן. אדון הסליחות, סלח לנו. בכל פעם כשאני שר את הפיוט הזה, ההתעוררות היא לא רק ההתעוררות הפיזית, לקום לפנות בוקר, להתפלל. התחושה היא של התעוררות פנימית. כל פעם שאני שומע את המשפטים הללו, משהו מבפנים גם מתעורר, שואל שאלות, אומר לי, רגע, בן אדם, האם אתה ער או ישן? בן אדם, מה לך נרדם? יש לזה כמה נוסחים, ואנחנו נעשה מין מחרוזת של הנוסח הירושלמי, והנוסח הלובי, שזה טריפוליטאים, מוצאו של אבי עליו השלום, ונוסח שאני מאוד אוהב. die
בושת הפנים. בן אדם עליך נרדם, קום קרא בתחנונים, שפוך שיחה, דרוש סליחה, מאדון האדונים, רחץ וטהר ואל תחר, בטרם ימים פונים, ומהרה רוץ לעזרה, לפני שוכן מעונים, ומפשע וגם רשע, ברח ופחד מאסונים. אנא ששמך יודע, ישראל נאמנים, לך אדוני הצדקה, ולנו בושת הפנים. אנא ששמך יודע, ישראל נאמנים, לך אדוני הצדקה, ולנו בושת הפנים. בן אדם מלך נרדם, קום קרא בתחנונים. יש בזה משהו חזק בשיר הזה. וואי וואי. מה המשמעות של הפזמון? אנחנו חוזרים כל פעם על 4 פעמים. לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. המשמעות יש לזה כמה הסברים, אבל ההסבר הפשוט, הקדוש ברוך הוא נותן לנו ונתן, בעזרת השם ייתן, כוחות, כלים, בריאות, פרנסה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כלים. המשמעות היא כדי שאנחנו נוכל בכלים האלו להשתמש כדי לעבוד אותו, כדי לעשות את רצונו, אם זה מבחינת, כמו שאמרנו, בן אדם למקום, לגבי להתקרב לקדוש ברוך הוא על ידי אותם כלים של דיבור, של חושים, ואם זה בן אדם לחברו. על ידי אותם כלים אנחנו אמורים לעבוד את האלוקים. וכשאנחנו מגיעים למאזן הכללי של סוף שנה, חודש אלול, ראש השנה, אנחנו מגיעים ואומרים, ריבונו של עולם, כחלק מהווידוי, לך השם הצדקה, אתה את התפקיד שלך קיימת בצדק בעוצמה רבה. אבל ולנו, לגבי התפקיד שלנו, מה שהיינו צריכים לעשות עם אותם כלים שנתת לנו, לצערנו, בושת הפנים, היינו יכולים הרבה יותר. יש עניין של בושה כאן, כאילו בושה מול טוהרו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מתביישים באנושיות שלנו הרבה פעמים, ביצר. מעונים, שוכן מעונים. האם מעונים זה השם של המקום שבו הקדוש ברוך הוא שוכן? בעיקרון יש מושג שנקרא 7 רקיעים בשמיים, שאחד מהם קוראים לו מעון. מעון, כמו שאנחנו קוראים לבית בעצם? מעון? מעון, כן. מעון מלשון מקום מסוים. אז זה שוכן מעונים אומרים או מעון? שוכן מעונים. מעונים. אבל כאשר אנחנו מדברים בלשון רבים, אז כנראה לא הכוונה לאותו מעון מסוים, אלא פה אנחנו מגיעים ואומרים שהקדוש ברוך הוא שוכן בכל המקומות כולם. זאת אומרת, מסובב כל הסיבות, שוכן בכל המקומות. מלוא כל הארץ כבודו. יש משפט שאני מאוד אוהב בפיוט הזה, קום כגבר והתגבר. עמוד כגבר. עמוד כגבר והתגבר. זאת אומרת, היהדות, בדרך כלל גבר, מה זה גבר? זאת אומרת, גבר זה, כמו שמצטייר בעיני, אתה יודע, האדם חילוני, יצרי, כזה, אתה יודע, גבר זה יצר. ופה אומר, לא, היהדות אומרת, גבר, עמוד כגבר יתגבר. זאת אומרת, הגבר האמיתי, הוא לא זה שלכאורה הולך ועושה את כל הדאמינים, ואתה יודע, אני גבר, התרנגול. לא, אני התגברתי. זה מה שהופך אותי להיות באמת גבר. זה מה שכתוב, ואיזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. הכובש את יצרו. גיבור גם מלשון גבר, נכון. אז למה אנחנו מחכים? בן אדם, מלך נרדם, קום, קרא בתחנונים, ושיגיעו ימים טובים. אמן. אמן. אל נורא
הלילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. תזכו לשנים רבות, הבנים והאבות, בדיצה וצהולה בשעת הנעילה. אל נורא עלילה, אל נורא עלילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. מיכאל שר ישראל, אליהו וגבריאל, בשרו נא הגאולה בשעת הנעילה. אל נורא עלילה, אל נורא עלילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. אל נורא עלילה, אל נורא עלילה, המציא לנו מחילה בשעת הנעילה. לנו מחילה בשעת הנעילה. הפיוט הנפלא הזה נכתב על ידי רבי משה בן עזרא, ותמיד הרגשתי שברגע הזה של הנעילה יש איזשהו ערך מוסף רוחני, עוד יותר, מכל הרוחניות שיש ביום כיפור גם ככה. המשמעות של זה מכיוון שזה תפילת נעילה. אנחנו נמצאים אחרי כבר כל 40 יום של סליחות, של התחנונים. נמצאים בשלב האחרון לפני נעילת השערים, ואנחנו כבר טהורים אחרי כל הוידועים של יום הכיפורים, אחרי הצום שכבר המתנו את כל הגוף שלנו בעצם. אנחנו כולנו חתיכת מלאכים בעצם. ואנחנו מגיעים ואנחנו באותה תפילת נעילה, על פי הקבלה, מתעלים לספירה העליונה שנקראת כתר. יש 10 ספירות שזה כתר, חוכמה, בינה, שזה חוכמה, בינה ודעת, ואחרי זה יש את כל השבעה שזה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, וכל העולמות מתעלים לספירה העליונה באותה שעה של בשעת הנעילה אנחנו בספירת הכתר בעצם? כן, מתעלים. הספירה שאין לאף אדם השגה בה בכל דרך שהיא. ובתפילת הנעילה אנחנו משיגים את זה. זאת שמשולה לקוצו של היוד, לא? כן, היוד, כן. יאללה. מה זה אל נורא עלילה? האם זה עלילה של עלילות סיפורים, או עלילה מלשון להתעלל חלילה? או שהעלילו על מישהו עלילה. או העלילו עלילה על מישהו. אז בעצם, כמו שאמרת, כל המושגים של עלילה אצלנו נגזרים ממקומות שליליים ברובם, כמו עלילה שמעלילים על מישהו, וכמו להתעלל, או עלילה סיפורית. אבל העניין של עלילה כאן, זה, כל הקטע הזה נורא עלילה. הכינוי לאלוקים בצורה כזו, זה מתוך התהילים, שכתוב שם, לכו חזו מפעלות השם, נורא עלילה על בני אדם. הקדוש ברוך הוא נקרא נורא עלילה, והמשמעות היא, נורא, המשמעות של נורא, זה מכיוון שזה לא נורא והיום פחד, אלא זה נורא כמו נורא ואדיר, נורא וחזק, דבר שהוא נורא נורא חזק, נורא עצום. ועלילה זה מלשון יצירה, מלשון כל מיני פעולות ויצירות, כמו שעולל, למה עולל נקרא עולל? נכון. הוא יצור. אז בעצם עלילה זה יצירה, הקדוש ברוך הוא נורא עלילה, כלומר היצירות שלו, שזה הבריאה כולה, כל כך מופלאה, נוראה, מהביטוי של אדירה ועוצמתית. יצירתו האדירה של הקדוש ברוך הוא. זה מאוד יפה. ונבחרו בעצם בפיוט הזה אליהו, מיכאל וגבריאל להביא את הגאולה. למה דווקא הם נבחרו? מכיוון שאנחנו יודעים שמיכאל נקרא שר ישראל. כמו שכתוב בפיוט, מיכאל שר ישראל, אליהו וגבריאל. מיכאל הוא נקרא שר של עם ישראל. יש לנו את 7 כוכבי הלכת, שמחולקים גם המלאכים, מחולקים לפי השמירה עליהם. מיכאל, גבריאל, חסדיאל, צדקיאל, רפאל, כל המלאכים שאחראים על העניין הזה. מיכאל הוא כנגד השר וכנגד הכוכב של עם ישראל. גם במוצאי שבת, חלק מהזמירות, אז אומרים, לכבוד חמדת לבבי, אליהו הנביא. אז יש כזה פיוט שאומרים, מיכאל שר ישראל, אליהו וגבריאל, בואו נא עם הגואל, קומו בחצי הלילה. נכון. אז תמיד, גם שם אנחנו רואים את המיכאל, גבריאל ואליהו. מיכאל זה השר של עם ישראל, אז ודאי שהוא קשור לעם ישראל ולבשורת הגאולה. אליהו, אנחנו יודעים שכתוב שלפני שיבוא המשיח, נאמר בפסוק, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, שזה אליהו, לפני בו יום השם הגדול והנורא. למעשה הוא הנביא היחידי שלא באמת עזב את העולם, אלא ברכבות השמיים. שערה השמיימה. וזה בעצם הנביא שאמור לבשר את גאולת עם ישראל, זה אליהו. מה הקשר של גבריאל? גבריאל לא נקרא שר של עם ישראל, כי זה שייך למיכאל, אבל גבריאל, התפקיד שלו זה לבשר בשורות טובות. כאשר אברהם אבינו
מגיע ומקבל את פני שלושת האנשים שהוא לא יודע שהם מלאכים. ואותם אנשים בסוף מתגלים לו כמלאכים, התפקיד של כל אחד היה לבצע משהו. אחד להפוך את סדום, להציל את לוט, כל מיני תפקידים, לרפא את אברהם אבינו בברית המילה. גבריאל, מתוך אותם מלאכים, היה אחראי לבשר לו על לידתו של יצחק. הוא זה שמבשר את הבשורות הטובות, וגם הוא זה שיבשר על הגאולה. מיכאל, גבריאל ואליהו, במהרה בימינו. במהרה בימינו, אמן. אז גבריאל מוזמן, בעזרת השם, לבשר לנו בשורות טובות. אמן. אז תפילת הנעילה, שנדמה כי כאילו וסיימנו לבקש סליחה ומחילה, אך עדיין יש לנו עד הושענא רבה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו עוד קצת צ'אנס. למי שממש עוד נשאר לו איזשהו חטא קטן שהוא רוצה לטהר, או חטא גדול חלילה שהוא רוצה לנקות, אז יש זמן עד הושענא רבה. תודה רבה לך, הרב יצחק גבאי, שרת אותי ושימחת את ליבי. תודה רבה. תודה רבה לדוד היה לי לעונג, תודה רבה. על הקול ועל האור. והתודה האמיתית והגדולה לבורא עולם, אדון הסליחות, על האפשרות שנתת לנו לבקש סליחה כל פעם מחדש, ולהתחיל שנה חדשה ודף חדש, שאני מקווה שיבוא אלינו רק לטובה. אמן.